חדשות הערב. בני גנץ מדבר. בוקר טוב. יושב ראש כחול לבן בריאיון טלוויזיוני ראשון לחדשות הערב. טוען שאין התכתבויות אינטימיות בטלפון שנפרץ בידי האיראנים. סוגיית הטלפון שלי איננה מטרידה אותי. אינני חשוף לשום דבר אחר. שאלתי על משהו שיכול להביך אותך. התכתבויות אינטימיות אולי? שום דבר. מסרב לחזור על התחייבותו לרוטציה עם לפיד. ותרו על הרוטציה או לא? ואני רוצה להקשיב לאנשים אחרים. אתה לא שולל אפשרות שתוותרו על הרוטציה. ולכן אנחנו נרחיב לצרכים. אני יכולה לקבל תשובה? יש אפשרות שהרוטציה תיבחן שוב? נקשיב למה שאנשים אחרים צריכים. פרשת הצוללות, בלעדי. גרסתו של נתן מיליקובסקי, בן דודו של ראש הממשלה ושותפו לעסקים. הפיגוע המשולב בשומרון. כתבתנו עם אלמנתו של הרב אחיעד אטינגר שהניח 12 ילדים. הוא ירה 4 כדורים, הוא ניסה ליצור מגע עם החבל, הוא יקדים אותו. מוסף כאן כלכלי, הפקרת פועלי הבניין. Как-то заболел, так с тобой, знаете, даже в больницу не хотят отвезти. כך מתייחסים קבלנים לעובדים שנפצעים באתרי הבנייה. אני מאוד מאוד עסוקה, אבל אני בעשר פגישה. תקשיבי, אני מזמינה אותך לאיפה ש... אני מזמינה אותך. תחקיר העמותה לעיוורים. הרכב שנרכש להסעת הילדים הפך למכונית פרטית עם נהג צמוד של יושב הראש. אתה משתמש ברכב הזה? כן, אתה שומע, אני משתמש ברכב הזה הרבה בפעילות שאני עושה בשביל חולכי דיר. סדרת הכתבות הנבחרים, הפרק השלישי. הימין מעולם לא הציע כלום. מז'בוטינסקי ועד היום לימין מעולם לא הייתה אלטרנטיבה לשמאל. ורק כדאי להגיד, אני לא שמאל. המרדף אחרי קולות המתנחלים. מ-81 ועד ל-2019. עושה נתניהו את ממש פשעים נגד המדינה. אני תומכת בבן אדם שעושה פשעים נגד המדינה. וגם הפייבוריט ההולנדי. כתבתנו עם מי שמסומן אחד המועמדים הבולטים לזכייה באירוויזיון. I didn't anticipate it. No, you can never anticipate on being favored. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום לכם וערב טוב. 3 שבועות לבחירות, בני גנץ מדבר. בריאיון טלוויזיוני ראשון, מאז נכנס לפוליטיקה, הוא מדבר עם כאן חדשות על הסכנה שיסחט בשל המידע שקיים בנייד שנפרץ. יושב ראש כחול לבן מתייחס גם לאפשרות שלא תהיה רוטציה עם לפיד, ומקפיד שלא לחזור על האמירה שלפי ניסנקורן יקבל תיק כלכלי בכיר. הנה הריאיון שהעניק לנו הבוקר. שלום ליושב ראש כחול לבן, בני גנץ. שלום רב, כיף להיות פה. תגיד, מה שלומך? שלומי מצוין. כן, זה לא יותר מצוין. קשה ממה שחשבת שזה יהיה? זה מאתגר. זה נתפס בעיניי היום אפילו יותר חשוב ממה שחשבתי קודם. אני נהנה בסך הכל. כן, לא אחת התקופות הקשות? תקופה קשה, אבל את יודעת, אנחנו מהצנחנים, אנחנו כל קושי אומרים שזה אתגר, אז בואי נמשיך. זו לא תהיה טעות להניח שרצף הכותרות האחרונות בעניין הצוללות הוא כמו גלגל הצלה בשבילך, נכון? הנה, פחות מדברים על הסלולר שלך, יותר מדברים על זה, אתה בעצמך, עורך מסיבות עיתונאים, כנסים בעניין הזה, זה בדיוק מה שרצית. סיפור הצוללות הוא הכל חוץ מגלגל הצלה בשבילי. הוא סיפור עצוב, הוא סיפור מטריד מבחינה אסטרטגית, הוא ממש סיפור מטריד מבחינה שלטונית. הייתי מאוד שמח שהוא לא היה קיים בכלל, אבל הוא מאוד מטריד בעצם קיומו, והוא מאוד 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 מטריד עם התוספות החמורות של 16 מיליון שקלים שמחוברים לחברה, שמחוברים לחברה שמספקת. אני רוצה שנדבר על זה. בעיניי זה דבר מאוד חמור. אם אפשר היה להימנע ממנו ושאני אהיה ללא גלגלי הצלה, הייתי שמח. יפה, אז אנחנו עוד נדבר על נתניהו ועל החזרה של סיפור הצוללות לחיינו, אבל רק כדי לוודא, אתה רגוע ב-100% בגזרה של הפריצה לסלולר שלך, אין שם שום דבר שיכול להביך אותך, שום דבר שיכול להפוך אותך לסחיט? סוגיית הטלפון שלי איננה מטרידה אותי. אני קיבלתי תדרוך, אני לא חשוף לשום בעיה ביטחונית, אני אינני חשוף לשום דבר אחר. לא ביטחוני, שאלתי על משהו שיכול להביך אותך, התכתבויות אינטימיות אולי? שום דבר, הכל אצלי בסדר גמור, זה עניין פרטי, אני לא נרגש ממנו, אני מסתכל על מה שצריך לעשות למדינת ישראל, והטלפון הקטן הזה הוא הרבה פחות חשוב מהצוללת הענקית הזאת, ועל זה אני אתמקד. רגע, יש עניין פרטי? לא, אין עניין פרטי, הכל בסדר.
הרגשת גם שאולי הסיפור הזה של הסלולר קצת הבהיר לך שאתה טירון פוליטי, זאת אומרת, לא התקנת את חברי הרביעייה, חשבת שאתה יכול לשלוט בגובה הלהבות ולא יכולת. דוריה, בואי, אני אינני איש תמים, ואני מניח שגם את לא אישה תמימה. כשנכנסתי למערכת הפוליטית, ידעתי שיתקפו אותי בשלושה מעגלים. יתקפו אותי במעגל הביטחון, תקפו אותי. יתקפו אותי במעגל הניהול, תקפו אותי. לא היה נכון לעדכן את חבריך? יתקפו אותי במעגל האישי, יתקפו אותי. אין במה לעדכן. אין בעיה ביטחונית, אין שום בעיה אחרת. זה עניין אישי, פרטי, וכזה הוא יישאר. בוא נחזור לנתניהו. תודה לך. אתה וחבריך למפלגה מתמקדים עכשיו בדיווחים האחרונים על אותה מכירת מניות בחברה שעובדת עם טיסנקרופ, איזושהי דרך עקיפה בזמנו. אתה אמרת אתמול שתקרא להקים ועדת חקירה ממלכתית לבדיקת פרשת השחיתות הגדולה בתולדות ישראל, לא פחות. מה המשמעות בעצם? שהמשטרה, היועץ המשפטי, לא יודעים את עבודתם? הם ידעו והחליטו שהאיש לא אשם בכלום בפרשת הצוללות, אפילו לא חשוד. אני מאמין במערכת אכיפת החוק במדינת ישראל. אני מאמין במשטרה, אני מאמין בעבודת היועץ המשפטי לממשלה, אני מכיר אותו הרבה שנים. אני לא יודע לומר מה כל שיקול שלו בדרך. למיטב הבנתי, סוגיית המניות והקשר שלה לעניין לא הייתה על השולחן בזמן שהמערכה הזאת נבדקה. הייתה על השולחן, לא מבחינת הציבור, כן, מבחינת גורמי האכיפה. בסדר גמור, ואני חוזר וקורא להם לחזור ולבדוק את העניין הזה. ואני בכל מקרה מתכוון לבדוק את זה. רכש ביטחוני... אז לך מותר לעשות משהו? אתה יכול לצאת בביקורת על המשטרה ועל היועץ המשפטי כשנתניהו עושה את זה מזדעקים? לא, אני לא עושה ביקורת עליהם. אני אומר מה צריך לקרות. אני לא מבקר את עבודתם. אני אומר מה צריך לקרות. הביטי. רכש ביטחוני במדינת ישראל הוא בהרבה מאוד מעגלים, מול הרבה מאוד חברות ובסכומי עתק. אין שום סיכוי שצריך שיהיה מחובר מישהו מהמקורבים, מישהו מהאנשים, מישהו מהיועצים, בטח לא אתה באופן פרטי. אתה חושב לוודא... שראש הממשלה נתניהו קידם את עסקת הצוללות בעבור 16 מיליון שקלים לכיסו הפרטי? הנה אני אומר לך. סיכן את הביטחון שלך ושלי? הנה אני אומר לך, אני מאוד מקווה שלא. אני רק רוצה שזה ייבדק, זה הכל. נתניהו שאתה מכיר היה עושה דבר כזה, מסכן את ביטחון אזרחי ישראל בשביל בית הכסף? מאוד מקווה שלא. מבקש ודורש ועבדה שזה ייבדק. אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו שמנו את ישראל לפני הכל. אז הנה אני יוצא לפוליטיקה למרות שאני אחטוף. הנה אנחנו מוותרים על האגו למרות שיש לנו כזה. הנה אנחנו שמים דברים בצד כי אנחנו רוצים להתקדם קדימה. אנחנו לא שמים את עצמנו לפני שיקולים אחרים. לצערי, נתניהו שם את שיקוליו האישיים לפני שיקולים רחבים. הוא עושה את מה שהוא עצמו אמר שאסור שיקרה. נתניהו לימד אותנו שראש ממשלה שנתון לחקירות, יש יסוד סביר להניח שהוא ישים את האינטרסים שלו לפני כן. האינטרסים של המדינה, והוא עושה הוא במקרה הזה ספציפית, בדיוק את מה שהוא אמר. ספציפית על אפשרות של נסיגה מרמת הגולן, אז שהוא אמר את זה. בסדר, בוא אני אציע לך קו מחשבה. אני הולכת איתך מה שנקרא, נאמר שנתניהו כל הדברים האלה שאתה אומר עליו, אבל כל עוד הוא נתפס בעיני חלק גדול מהציבור, כמי שמתחזק ביטחון, כלכלה, כל עוד הוא נתפס כמבוגר האחראי באזור, אז הוא ימשיך ליהנות מהתמיכה הזאת, ואולי בגזרות האלה, לך ולחבריך, אין מענה ראוי בשבילו. למה? כי אתם בסוף לא אומרים שום דבר נחרץ חוץ מזה שביבי זה רע וצריך לסיים עם זה. לא, לא, זה ממש בדיוק הפוך. כמו שאריק איינשטיין אמר, הפוך גוטה, הפוך. תסביר. אסביר. אנחנו דואגים למדינת ישראל ולביטחון המדינה. יש פה סט שלם, ממני כראש כחול לבן, דרך שותפיי להנהגה, שמבינים היטב בתחום הביטחוני, בתחום הציבורי ובתחום הכלכלי. דרך הרשימה שאנחנו מציבים. אנחנו מציבים רשימה שיש לה את היכולת להוות אלטרנטיבה בכל תחומי החיים. הציבור יודע. מה הוא יודע על נתניהו, אנחנו מבינים. זה שנתניהו 10 שנים ראש ממשלה, אנחנו גם מבינים. אז בוא נדבר על האלטרנטיבה הזאת שאתה מציג. ובוא נדבר על האלטרנטיבה הזאת, בהחלט. כי אתה אומר, הטלפון הראשון שלי יהיה לליכוד ללא נתניהו, לא משנה, נניח לצורך הדיון שיש תסריט כזה שבו יש ליכוד ללא נתניהו יום למחרת הבחירות, נניח. אז אם מבחינתך הבעיה היחידה במפלגת הליכוד היא נתניהו, כל שאר התפיסות העולם שלכם תואמות לחלוטין, אתם בעצם ליכוד ב'. מפלגת כחול לבן, מפלגת מרכז רחבה, גדולה,
עם הרבה מאוד מרכיבים שיכולה לחסות לשני הדפנות הפוליטיים של מדינת ישראל. היתרון שלנו על הליכוד, שאנחנו מגיעים עם שילוב של רעננות, ניסיון ויכולת עבודה. ולכן מה שיקרה, אנחנו נגיע ל-40 מנדטים ואנחנו נשנה. זה יהיה 40 מנדטים, מילה תקשיבי טוב, זה יהיה 40 מנדטים ואנחנו נשנה. זה יהיה 40 מנדטים ואז זה אני... לפי הסקרים זה רחוק מלהיות 40 מנדטים. אנחנו בדרך לשם. היית שם, אתה כמובן מתרחק. אנחנו היינו שם ואמרנו שיש שינוי בתוצאה ההתחברות, זה סביר להניח שיש עליות ויש ירידות, אבל תקשיבי לי. אנחנו נהיה 40 מנדטים ואנחנו נרכיב את הממשלה. איך תרכיב אותה עם העובדה, למשל, שהחרדים לא יושבו עם יאיר לפיד כראש ממשלה, עם השותף שלך? אנשים מבינים שנדרש שינוי. האמיני לי. בסדר, שינוי גם תמי זנדברג אומרת וגם אבי גבאי אומר. לך איתי דקה, לך איתי דקה, אחר כך תשני את זה. אין לי הרבה דקות פשוט. נוסיף לך. בחדרי חדרים אנשים אומרים חלס ביבי. בחדרי חרדים הם יודעים שיש עם מי לדבר. לכן, אנחנו, כשנקים את הממשלה עם סט גדול של מנדטים, כל שאר האנשים יודעים. שאלה פשוטה שתלויה רק לך. האם תבטרו? כל שאר אנשים שיודעים, כבר חוזר אליך, כל שאר אנשים שיודעים, כל שאר אנשים שיודעים שצריך שינוי במדינה, מבינים שיש להם רק אלטרנטיבה אחת. יפה. להצביע כחול לבן. הצביעו כחול לבן, אנחנו רוצה לדעת איך בני גנץ מרכיב ממשלה. אני רוצה לדעת, בוודאי, האם אתה ויאיר לפיד תוותרו על הרוטציה, זה כשיהיה לכם ברור שהחרדים לא יושבים איתו. תודה על השאלה. הנה, אני מסביר לך איך אנחנו מרכיבים ממשלה. אנחנו נהיה המפלגה הגדולה באופן חד משמעי וברור. אז אתה לא צריך את החרדים? בחד משמעי וברור. אני רוצה שותפות. עם כמה שיותר מפלגות ישראליות וציוניות, ואני רוצה להקשיב לאנשים אחרים. אתה לא שולל אפשרות שתוותרו על הרוטציה. ולכן אנחנו נרחיב את הגישה שלנו לכל אחד מהצדדים. נשב ונראה, נעמוד על קווי היסוד שלנו, אנשים יצטרכו להתחבר אלינו, נקשיב לצרכים. אני יכולה לקבל תשובה? יש אפשרות שהרוטציה תיבחן שוב? נקשיב למה שאנשים אחרים צריכים, ונדאג לחינוך ולא נדאג לעצמנו, נדאג לתשתיות ולא נדאג לעצמנו. אנחנו נעשה את השינוי הזה, אם לא אנחנו נשב שם, סמוטריץ' יישב שם. עכשיו אנחנו ממש לנו הסכמים בינינו, ואנחנו נדע לעמוד בהסכמים בינינו, על מנת שלא יברח לך בתשובה. אפשר גם לפתוח הסכמים. אין שום סיבה שזה יקרה. אוקיי. מה לגבי הערבים? אני מודע שאני קצת מבולבלת. מצד אחד אתה חוזר על מסרים של החלה, שוויון אזרחי המדינה, מצד שני פוסל כל אפשרות של לשבת איתם בממשלה, אם תרכיב אותה. מה נכון? המנהיגות הפוליטית של ערביי ישראל עשתה טעות גדולה. בעוד שערביי ישראל הם אזרחים שווים במדינת ישראל, ראוי שיהיה להם את כל הזכויות, ראוי שנדאג להם, ראוי שתהיה פחות אלימות בחברה הערבית, ראוי שהחינוך ישופר שם, ראוי שמקומות העבודה שלהם יתפתחו. ואם אלה הנציגים שהם בחרו שייצגו את האינטרסים שלהם? ראוי שפחות נשים תיפגענה מאלימות בתוך המשפחה, ילדה צריכה להיות מסוגלת ללכת. לצערי, המנהיגות הפוליטית של הערבים, של ערביי ישראל, מדברת כנגד מדינת ישראל, ולכן אני לא יכול לעשות איתם שיח פוליטי, כי הם מדברים נגד המדינה. מה עם אפשרות של לקבל עם תמיכה מהאופוזיציה, כפי שהיה פעם? הם יבחרו את הדרך שלהם, אני לא יכול להכתיב להם כלום. אתה לא פוסל אפשרות כזאת. ואני אהיה מספיק גדול בשביל לעשות רוב יהודי עם מפלגות נוספות, ולכן ככה זה יקרה. אני רוצה לדבר על תפיסת העולם שלך. בסדר, אתה אומר, אנחנו מהווים אלטרנטיבה, יש לנו ראיית עולם, ויש הרבה ביקורת על זה שלא מבינים מה אתם בעצם אומרים, שאתם מהלכים בין הטיפות, שהמפלגה מאוד אקלקטית, אין חיבורים אמיתיים. אז בוא נדבר, נתחיל עם ביטחון, נושא שאתה מאוד מבין. בו מן הסתם. יום חמישי האחרון היה ירי לגושדן, כינסת התייעצות ביטחונית, יצאת בהודעה צריך תגובה חריפה. מהי תגובה חריפה, בני גנץ? מה זו התגובה החריפה הזאת שצריך לעשות? אני חושב שמדיניות הביטחון של מדינת ישראל חייבת להיות מדיניות קונסיסטנטית. במהלך 3.5 שנים של אחרי צוק איתן, הדרג המדיני במדינת ישראל לא קידם שום אלטרנטיבה למעט העשייה הביטחונית ובניית הגדר בדרום. כתוצאה מכך, אנחנו שוב פוגשים את הצורך להתמודד עם ירי, או את הצורך להתמודד עם הפגנות על הגדר, או את הצורך להתמודד... אז מה עושים? היית 50 יום במבצע צוק איתן. צריך רק להבחן, את המצב. ומה שקרה זה שההרתעה נשחקה. איך מחזירים אותה? ומה שצריך לעשות זה להחזיר את ההרתעה ברציפות התקפית. מבצע קרקעי? על כל דבר. מה שצריך מבחינה ביטחונית, אני לא נכנס לשיקול שלי להיכנס... לא, אבל רגע, אבל צריך להיכנס למבצע קרקעי, צריך להיכנס למלחמה? לא, לא צריך ללכת ולמדינת ישראל... ראית, אם חיל אוויר לא ממוטטים את חמאס, אתה בעצמך ראית את זה. לא צריך, אין פה שאלה של מיטוט חמאס, יש פה שאלה של עוצמה ביטחונית. כשפוגעים בביטחון שלנו, פוגעים בחזרה חזק. כשמפרים את הריבונות שלנו,
פוגעים חזרה חזק ועושים את זה ברצף, יש לנו מספיק עוצמה. עכשיו שחוזרת ההרתעה, לשם אני לוקח אותך, וכשחוזרת ההרתעה, צריך ליזום מדינית. תהליכים שיאפשרו התפתחות ברצועת עזה ויצירת מחירי הפסד. אנחנו צריכים להמשיך לתת להם סיוע הומניטרי ככל שנדרש, כי אנחנו בני אדם. אנחנו לא צריכים להסכים לפתח את זה לפני שקורים שני דברים. אחד, גופות הבנים חוזרים הביתה, והנעדרים חוזרים הביתה, ושניים, שקט מוחלט. על הבסיס הזה של שקט מוחלט מרצועת עזה, אפשר לפתח מהלכים נוספים. אתה חושב שלפיד, אשכנזי, אלון, סומכים עליך בקבלת החלטות הערות גורל? אני אגיד לך למה אני שואלת, כי לפיד אמר עליך, צריך מישהו שישתפשף בבוץ הפוליטי, מישהו עם צלקות בגב, לגנץ אין צלקות. גבי אשכנזי מעביר ברעיונות גם בימים אלה, שהוא הידיים שלו על ההגה יחד איתך. בוגי אלון אמר, אני הבכיר, אבל הוא הבכיר בחטא, ולכן הוא בקדמת הבמה. לא בדיוק יצאו מגדרם להביע אמון. יש אמון מוחלט של ההנהגה של המפלגה בי, יש לי אמון מוחלט בהם. אנחנו מסתכלים על המטרות ועל היעדים שלנו. הציבור בישראל הבין שאני זה שיכול להוביל. החברים שלי הבינו שאני זה שיכול להוביל. את יודעת, אפרופו היכולת הפוליטית, זה די מוזר שהלא פוליטי הזה, ועליו אמרו, הוא לא ייכנס לפוליטיקה. נכנס, עליו אמרו, הוא לא יצליח. הצליח, עליו אמרו, הוא לא יתחבר. התחבר, אמרו שלא יהיה איחוד. היה. שאלה כמה זמן הוא יחזיק האיחוד הזה. אני מציע לשים לב שהמסגרת שלנו אכן רוקמת עור וגידים. יש לנו מסגרת משותפת שאנחנו מסכימים עליה. אנחנו יודעים לנהל שיח בוגר בתוכה, להתחשב בדעות אחד של השני, וכשצריך, מסכמים, וזה עובד. תגיד, בוא נדבר קצת על ניסנקורן. מה קרה שם? לקחתם אותו, יושב ראש ההסתדרות, ליאקתם אותו בכל תרועה גדול, אמרתם, תיק כלכלי בכיר, היום לי לפחות יש תחושה שאתם מנסים להחביא אותו. הוא לא יהיה בעל תיק כלכלי בכיר אם תרכיבו ממשלה? אבי ניסנקורן הוא שותף רציני במפלגת כחול לבן. הוא מגיע עם ניסיון חברתי גדול, הוא מגיע עם ניסיון כלכלי גדול, הוא מגיע עם ניסיון משפטי גדול. הוא יקבל תיק כלכלי בכיר? הוא מגיע עם תיק ציבורי גדול, והוא יהיה חלק בכיר מההנהגה שלו. אני מבקש להדגיש... תיק כלכלי בכיר? אני אענה לך. אני מבקש להדגיש שלאבי ניסנקורן אכפת מאוד מהאנשים. הוא זה שדאג לשכר מינימום. אבל האם הוא יקבל... הוא זה שיעזור... אני לא רוצה לדבר על אבי ניסנקורן, אני רוצה לדבר על הראייה שלך, מה אתה מרכיב בממשלה שלך. אני עונה לך. הוא שותף איתנו בהנהגה, הוא יסייע לנו ברפורמות כלכליות, הוא יסייע לנו לעשות את זה ביחד עם האנשים. אבל אתה לא חוזר על ההבטחה שהוא יקבל תיק כלכלי בכיר. אף אחד לא קיבל שום הבטחה עד היום. על האמירה הזאת, אתה לא חוזר עליה. לא, לא, אף אחד, אבי ניסנקורן יש לו כישורים חברתיים וכלכליים בכירים, הוא לבטח שותף להנהגה. אנחנו ננצח, נשב עם השותפים, נחלק את המשימות, ואבי ניסנקורן יהיה חלק חשוב במפלגה שלנו. במצע שלכם, אפרופו אבי ניסנקורן וכלכלה, כתוב בראש סדר העדיפויות, מלחמה בגורמים ליוקר מחיה. אתה מבין שיש קשר מאוד משמעותי בין הוועדים הגדולים במשק, בין המונופולים בשירותים החיוניים, לבין יוקר המחיה. אבי מבין את הנקודה הזאת ושותף לרפורמות נדרשות. אבי בצדק אומר, ואני מסכים איתו על העניין הזה, שאנחנו לא צריכים לדרוס את האנשים שאותם אנחנו באים לשרת. הכוחניות עידן, הגיע זמנה להסתיים מצד הוועדים אחד, אבל גם מצד מי שבא לעשות את השינוי, ולכן השיח הוא חשוב, והוא יוכל לסייע לנו עם העניין הזה, הוא איש מצוין. אתה יודע שאם תהיה ראש ממשלה ממתין לך בור של בין 10-15 מיליארד שקלים, איך אתה מתכוון לטפל בגירעון הזה? אנחנו נצטרך לעשות שינויים באופן שבו אנחנו מקצים את הכסף. יש הרבה כספים קואליציונים שחולקו בצורה מסוימת, זה אפשר לחלק אותם. קיצוץ משרדים. אפשר לחלק אותם אחרת, יש מקורות אנרגיה שאפשר להשקיע בהם, מנועי צמיחה שצריכים לעשות, שינויים בטכניקות של הקצאת. אפשר לעשות את הדברים האלה. כי זה או קיצוץ במשרדים או העלאת מיסים. מה אתה בוחר? אז אני אומר, זה שינוי בסדרי העדיפויות של הקצאת המשאבים, ואנחנו יודעים להעמיד את המשאבים. לא תעלה מיסים? לא צריך לעלות מיסים. לא צריך לעלות מיסים כדי להתמודד עם גירעון של 15 מיליארד. אז קיצוץ. לא, המדיניות. קיצוץ משמעותי. המדיניות של העלאת מיסים והורדת מיסים ואחריות פיסקלית והתנהלות אחראית היא דבר שכל ממשלה חייבת כל הזמן לקחת בחשבון. הקפיצה, ישר נעלה מיסים, או ישר נקצץ, או ישר נעשה ככה, זה טוב לשיחה ברעיון, זה פחות טוב לחיים עצמם. נשאב עם היועצים. אני מנסה להבין את ההשקפה הכלכלית שלך. ההשקפה הכלכלית. של נתניהו אני יודע, אני מכירה. ההשקפה הכלכלית היא נורא פשוטה. אנחנו צריכים לעודד מנועי צמיחה. מנועי צמיחה יבואו מחינוך. מנועי צמיחה יבואו מפיתוח תשתיות, מנועי צמיחה יבואו מזה שיותר אנשים יהיו שותפים ביצירת התמ"ג במדינת ישראל, ויהיו שותפים לאופן שבו המשאבים האלה מחולקים בחזרה אחורה. מנועי צמיחה לא סוגרים גירעון של 15 מיליארד. מנועי צמיחה מכניסים
יכולת תקציבית יותר גדולה לממשלה ויכולת הקצאת המשאבים למקומות שצריך. גם כספים קואליציוניים ייבחנו, גם השקעות תיבחנה, גם ייצוי משאבים, למשל מעניין הגז ייבחנו, השימוש בכספי המיסים ואופן השימוש בכספי המיסים ייבחנו, ואין לי שום ספק שנדע לעשות את זה בצורה טובה. תגיד, נדבר בעוד חצי שנה מהיום, הרכב הרשימה שלך, כחול לבן בכלל תהיה בעוד חצי שנה מהיום כפי שיהיה? כחול לבן תהיה. כחול לבן תהיה מפלגת שלטון במדינת ישראל, היא תשפיע על מה שקורה במדינת ישראל, היא תעשה את מה שהיא אמרה. מה היא אמרה שהיא תעשה? היא אמרה שהיא תבוא לעבוד בשביל מדינת ישראל. אזרחי מדינת ישראל יקומו בעשירי לאפריל, ולאחר הקמת הממשלה, והם ידעו שני דברים מרכזיים מאוד. הראשון, שיש מי שדואג לביטחון שלהם. כי ברשימה הזאת ובשותפים שלה יש ניסיון ביטחוני רחב מאוד. הדבר השני שהם ידעו, זה שאנשים שיושבים בממשלה ובכנסת בירושלים, קמים בבוקר ושואלים את עצמם מה הדבר שנכון לעשות אותו לטובת מדינת ישראל ואזרחיה, וזה מה שהם עושים. הם לא שואלים את עצמם מה אני אומר לעד המדינה, אתה מבטיח דרך אגב לתושבי עוטף עזה שמצבם הביטחוני השתפר? בוודאי, אני הייתי... אבל עשר שנים האחרונות הייתם, כולכם הייתם בקבינטים, כולנו היינו שם, ומצבם של תושבי עוטף עזה השתפר, הן בציר הביטחוני, והן בציר של השותפות הקבועה והמתמשכת שצריכה להיות בין ממשלת ישראל לתושבי עוטף עזה וכל אזרח במרחב הקדמי. אני רוצה להגיד לך משהו, אמרנו את זה להם, ואני חוזר ואומר לך את זה גם פה. הם לא יצטרכו לרוץ אחרינו, אנחנו נרוץ אחריהם. עם ההבטחה הזו אנחנו נסיים. תודה רבה לך, יושב-ראש כחול לבן בני גנץ. תודה רבה. כיף. יואב קוקרובסקי ומיכל שמש, הדסק הפוליטי שלנו, אנחנו איתכם. יואב, שמענו אותו אומר 40 מנדטים, לפי הסקרים זה נשמע דמיוני, אפשר אבל להבין דרך זה את האסטרטגיה שלו. בני גנץ כבר מבין שהוא לא יכול להביא הרבה קולות מהמחנה של הימין. 40 מנדטים, המשמעות, ואותה מפלגת העבודה הבינה היטב, זה שתיית המנדטים של מפלגת העבודה, וזאת בעצם, זה הולך להיות המסר המרכזי. בראשית הדרך, כחול לבן, חוסן לישראל, יש עתיד, נזהרו בכבודו של נתניהו מתוך תקווה, אולי כך להביא קולות מן הימין. זה לא הולך, מביאים עכשיו קולות מהשמאל ולכן מעלים את עוצמת ההתקפה על נתניהו. מעבר לזה, מנסים להחזיר את הדיון לנושא חקירות ראש הממשלה ושאלת ניקיון הכפיים של נתניהו. הדבר הזה מן הסתם יוצר רתיעה בימין, בשלב הזה מצליח באופן חלקי. תודה רבה, יואב. מיכל שמש, אחת השאלות שגנץ מסתבך איתן לאחרונה, אם הוא יושב עם נתניהו או לא. אז אחרי שהוא כינס מסיבת עיתונאים ואמר, ואחרי שהיום הוא חידד את זה שהוא לא מתכוון לשבת איתו, במפלגה שלו יש מי שחושבים שהוא לא פעל נכון כשהוא עשה את זה. כן, תראי דוריה, לפיד ובוגי יעלון וגם גבי אשכנזי באו לגנץ כבר בהתחלה עם הקמת רשימת כחול לבן ואמרו לו, בוא תתחייב שלא תשב עם נתניהו. היה לו מאוד קשה לעשות את זה והוא ממשיך להסתבך עם זה ממש עד הבוקר. הבוקר הוא מוציא הודעה שהיא יחסית הכי ברורה עד השלב הזה, ובא הוא אומר, אני לא יושב עם נתניהו, אבל ההצהרה הזאת... יש גורמים בכירים מאוד בכחול לבן שלא אוהבים אותה בכלל. הם אומרים, ההצהרה הזאת היא גם מגיעה מוקדם, וגם היא עלולה להזיק מאוד לאפשרות שגנץ יצליח להרכיב ממשלת אחדות. הם אומרים, הדבר הזה יהפוך להיות הרבה יותר מורכב. האמירה הזאת מייצרת הרבה מאוד אנטגוניזם, והסיכויים של גנץ, שגם ככה לא נראים גדולים בשלב הזה לפחות להרכיב ממשלה, זאת ממשלת אחדות, וזה פוגע בדבר הזה באופן משמעותי. תודה רבה, מיכל. עכשיו לפרשת הצוללות שכאמור חוזרת לכותרות. ראש הממשלה נתניהו מכחיש היום בקולו שקיבל תמורה כלשהי מעסקת הצוללות. בהקלטות בלעדיות שנביא כעת נשמע בן דודו נתן מיליקובסקי כשהוא מדבר על הקשר העסקי שלו לחברת טיסנקרופ העומדת במרכז הפרשה הזאת. מיליקובסקי בהתבטאות נדירה מדבר גם על המימון שהעניק לבן דודו נתניהו לאורך השנים. צח שפיצן כתב התחום הכלכלי עם ההקלטות. הקשרים בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לבין דודו העמיד נתן מיליקובסקי עלו בעת האחרונה לכותרות בעקבות הפרסום כי נתניהו היה שותף בעבר בחברה עם מיליקובסקי. אתם יודעים שאני עושה את הכל כשדבר אחד ויחיד לנגד עיניי, טובת המדינה. בהקלטה לחדשות כאן ממרס 2017 של הכתב גור מגידו, מתחמק מיליקובסקי כשהוא נשאל על התמיכה הכספית שהעניק לנתניהו לאורך השנים. Prime Minister Netanyahu mentioned in his investigations that you support him constantly financially. Is that true?
you're aware that we are relatives, and I'm very happy to confirm that. But other than that, my family relations are private. Can you mention what is the extent of this financial support, and how long has it been going on? No, if I may repeat what I just said, my family relationships remain private. Did the police try to contact you? they have no reason to, and as far, and they never have. לאחר ההקלטה, נחקר מיליקובסקי במשטרה, והתברר שהוא אכן העניק סיוע לנתניהו. חוץ מכסף, קיבל נתניהו ממיליקובסקי חליפות יוקרה, ואפילו תרומה נדיבה של 300 אלף דולר להוצאות ההגנה שלו. אתם כבר יודעים מה יהיה בסוף. לא יהיה כלום, כי אין כלום. בהקלטה מגיב מיליקובסקי על הקשר בין החברה שלו לבין חברת טיסנקרופ, אותה חברה שנמצאת במרכז חקירת פרשת הצוללות. I wanted to ask about the relation between GrafTech and TyssenKrupp. I understand that you were a director at GrafTech and also a major shareholder. And the relation between GrafTech and who? TyssenKrupp, the German steel company. Oh, I don't think there is any connection. You don't? Because I see in a few filings from the past, TyssenKrupp was mentioned as a key customer, even in your period. התמיות סביב הקשר עם מיליקובסקי התגברו בעת האחרונה כשהתברר שנתניהו היה שותף באחת החברות של מיליקובסקי ושקיבל 16 מיליון שקלים תמורת מכירת מניותיו בחברה. ביחס להשמצות האלה זה באמת השמצות מצוטות מהאצבע. אני לא קיבלתי אפילו שקל לעסקת הצוללות, הדבר הזה נבדק במסרקות ברזל. על ידי הפרקליטות ועל ידי העץ המשפטי של הממשלה, והם קבעו חד משמעית שאני לא חשוד בדבר ואין שום דבר במעשה. הקביעה שעליה מדבר נתניהו התקבלה לפני שנחשף המידע הזה. מעניין אם המידע החדש יוביל לחקירה חדשה. זווית נוספת של הסיפור הזה, בקשת המימון של נתניהו, תלמר אלמוג פרשניתנו לענייני משפט, בהמשך לפרסום שלך מהבוקר בכאן רשת ב', ספק אם חברי הוועדה יישארו, המבקר מחפש שופטים חדשים במקום השופט המתפטר. נכון, דוריה, במקום השופט המתפטר, שככל שידוע לנו הם עוד לא דיברו, מבקר המדינה רשמית עוד לא קיבל את ההתפטרות של השופט טוני חבש. השופט שהיה אמור להחליף אותו, הוא הבא ברשימה, לא יכול לעשות זאת, ולכן מתוכננת פנייה לשופטי עליון. לא כל שופטי בית המשפט העליון בדימוס הם רלוונטיים, אלו שמות שרלוונטיים, כך אנחנו מפרסמים הערב, בין היתר השופטים גולדברג, השופט בדימוס, שהשם שלו הוא מוכר מהוועדה, השופט דנציגר, השופט זילברטל, השופטת פרוקצ'ה, אלו ארבעה שמות מתוך כמה לא רבים שרלוונטיים לעניין. בכל מקרה זה צפוי לקחת לא מעט זמן, מה שיקרה קודם זה שנתניהו יצטרך לשלם לאורחי דינו. תודה רבה, תמר. תודה. עכשיו למצוד אחרי המחבל מאריאל שנמשך כבר כמעט שלושה ימים. רואי שרון, כתבנו לענייני צבא, צה"ל מתגבר כוחות בעניין הזה. כן, זה לא רק המרדף אחרי המחבל, בצהל גם יש חשש מפיגועים נוספים, ולכן בצהל מחליטים לתגבר את כוחות צהל בשטחי יהודה ושומרון בשלושה גדודים, למעשה קצת יותר, שלושה גדודים נוספים, גם כדי למנוע מפיגועים נוספים, וגם אנחנו אחרי רצף של פיגועים, אפשר לקרוא לזה סוג של הסלמה, ולכן גם בצהל החליטו לתגבר את אותם גדודים, מדובר גדודים של לוחמי חוד, לוחמים של צנחנים ושל גולני, המטרה היא כמובן שיוכלו לתת מענה, לפעול בצורה מבצעית עם יכולות גבוהות, גם באירועים של הסלמה נקודתית וגם באירועים של פיגועים מתגלגלים. לגבי המצוד על המחבל, מדובר במחבל שככל הנראה נורה בכתף, ככל הנראה הוא פצוע, מתישהו הערכה היא שהוא צטרך ליצור קשר עם מישהו שיסייע לו, ולכן מה שקורה עכשיו זה שבשבק פשוט מחכים שהוא יעשה את הטעות הזאת, מה שיסייע לקוחות להגיע למקום המסתור שלו. מקווה שבהקדם האפשרי. תודה רוי. משפחת אטינגר מהיישוב אלי מתאבלת על מות האב, הרב אחיה אטינגר, שנרצח בפיגוע הזה. תמר על מנתו והם 12 ילדיו, מספרת על בעלה המנוח לחטפתנו כרמל דנגור, ומבקרת את מדיניות הממשלה שמביאה לדבריה לאובדן הרתעה. זה הכוח שלי, 12 ילדים האלה. תמיד תמיד את הכוח.
זה לא אוי, יש לנו 12 ילדים, זה ברוך השם של 12 ילדים. כשהיא מוקפת ב-12 ילדיה, מתיישבת היום תמר אטינגר, לראשונה מול מצלמה, ונפרדת מבעלה, הרב אחיעד, שנרצח בפיגוע שלשום בצומת אריאל. אחי שהוא צלם של תצפית התקשר אליי, אחיעד, מה המספר של הרכב שלכם? אמרתי לו, אתה מספר? אמר לי, כן, זה שלכם. אחיעד זוכה היום מת. אם יש דבר אחד שבני משפחת אטינגר נאחזים בו, זו הידיעה שאביה מסתובב וירה לעבר המחבל בניסיון להציל אחרים לפני שנורא בעצמו ונפצע אנושות. והבנתי שהוא גם ירה. הוא ירה 4 כדורים. הוא ניסה ליצור מגע עם המחבל. הוא לא יקדים אותו. אבל בדבריהם היום אפשר לשמוע גם ביקורת על התנהלות הלוחמים בזירת הפיגוע שלא הצליחו לעצור את המחבל ואפשרו לו לברוח ולהמשיך לפגע. אין הרתעה. לא נותנים לחיילים לפעול. מישהו מכתיב למה לעשות. הם לא פנים כמו שצריך. אני רוצה שהם יוכלו לפעול כמו שצריך לפעול, ולא כמו שהתקשורת או מישהו אחר יאמר. שלא יפחדו, כי הפחד הזה, ההססנות הזאת, זה התוצאה של זה. את הביקורת הזו הם לא חסכו גם מראש הממשלה נתניהו, שהגיע היום לבית האבלים. אני חושבת שבן אדם, לא בן אדם, יצור שאני לא הולכת לקרוא לו את שמו, שמחליט, מחליט כהחלטה לעשות דבר כזה, צריך להיות לו ברור שהוא לא חי. אנחנו לא קובעים הרי את העונש, אבל הייתה מגבלה מעשית לעונש מוות, והמגבלה הזאת תוסר כשלא יהיה צורך בתמימות דעים של שלושה שופטים. הם צריכים ממש לפחד, לחשוב 10 פעמים לפני שהם יוצאים לבצע פיגוע. מפעל חייו של הרב אטינגר היה הישיבה שהקים בדרום תל אביב, ישיבת עוז ואמונה. כעת, המשפחה מבקשת להנציח את דמותו דרכה. אני רוצה שימשיכו את מה שהוא התחיל. חשוב לי כי חשוב לו, כי חשוב לו בשביל כל עם ישראל זה היה. שהישיבה שהוא התחיל. רק תצמח ותגדל. בעלי, ישנם היום 12 ילדים שמתרגלים לחיים חדשים בלי אבא. אפילו התינוקה שלי בשנה וחצי. לקחה את הטלפון עכשיו. אבא, אבא, כאילו היא דיברה איתו. כאילו היא מחבקת את כולם, היא כל כך רגישה לכולם. היא מבינה שמשהו פה קורה. המתיחות בדרום, כלי טיס של צה"ל תקפו הערב שתי חוליות מחבלים שהפריחו בלוני תבערה לכיוון ישראל. כתבנו בדרום איציק זוארץ, אתה נמצא בקיבוץ כרם שלום, אתם שומעים שם פיצוצים אדירים, בלי הפסקה. כן, דוריה, ואתם יכולים לשמוע ממש עכשיו את הפיצוצים שנשמעים כאן ממש מדי כמה שניות, וזה קורה כמה מאות מטרים מהחומה הזאת שאנחנו עומדים לידה בקיבוץ כרם שלום, כמה מאות פלסטינים בהפרות הסדר הליליות שהתחדשו כבר אתמול. אתם יכולים לשמוע פיצוצים אדירים, זו השגרה של תושבי עוטף עזה בימים האחרונים, את הקולות האלה שומעים כאן כל הזמן, כל ערב כמעט במהלך הימים האחרונים, וצהל מחריף את התגובה שלו גם בתגובה לבלוני הנפץ שאנחנו רואים שמשוגרים גם מאז אתמול ביתר סט. תקיפה במהלך השעתיים האחרונות פעמיים, צהל משמיד שתי עמדות של חמאס בצפון הרצועה ולא רחוק מכאן בדרומה. יכולתם לשמוע את הקולות, זאת המציאות שמתמודדים איתה התושבים. הנה עוד ועוד פיצוצים שפשוט ממשיכים להישמע כאן כל הזמן. תודה רבה, איציק. אלי בר זכאיה נאשם בהריגתו של הנער אילון שלו המסלם לפני כ-8 חודשים בתל אביב, מנסה היום להסביר במשפטו את הסתירה בין טענתו שלא נהג שיכור ובין דברים שאמר לחברו בזמן אמת. הבוקר הוא העיד שהאמירה שלו לחבר שלפיה שתה בקבוק וודקה שלם נאמרה בצחוק. הדיווח של רום ליאור, כתבנו לענייני משפט. מול הוריו וחבריו של אילון שלו המסלם, זיכרונו לברכה, עלה היום לראשונה לדוכן העדים אלי בר זכאי, הנאשם בדריסתו. במשך שעות ארוכות ניסה לשכנע שלא השתקר לפני התאונה ושנסע בהתאם לחוק, כשמנגד ניצבו ההקלטות המפלילות מאותו לילה, שמלמדות ששתה ואחר כך גם ניסה לשבש את החקירה בעניינו. תקשיב לשנייה. לא שתינו, אף אחד לא שתה, הכל בסדר, תבוא לפה. אף אחד לא שתה, פינו פה שתי אנשים לבית חולים. את השיחה הזאת הסביר היום בר זכאי. זה היה בחמישי לפנות בוקר, כמה דקות לפני זה ישבו שם ושתו, ופחדתי שיבואו ויגידו עליי ששתיתי. לא שתיתי, החבר שסיפרתי לו שכן שתיתי, יוסיף בר זכאי, זה אדם ששותה הרבה,
ניסיתי להראות לו שאני גם בראש שלו. אמרתי את זה בצחוק, התרברבות. רציתי לעשות עליו רושם. אין לו טיפת יכולת לקחת אחריות על עצמו. הוא לא מצטער שהוא שתה, הוא לא מצטער שהוא השיקור, הוא לא מצטער שהוא נסע כמו מטורף. במהלך הדיון התפרצה לעבר בר זכאי אמו של אילון וכינתה אותו שקרן עלוב. אחר כך הושמעה גם ההקלטה הזאת. אני מנסה להקיב, אני לא מצליח. תקשיב. היי שם אנשים עדיין? יש פה, עכשיו הגיע משטרת תנועה. בטענת הפרקליטות מדובר בניסיון שיבוש מובהק, כאשר בהמשך בר זכאי גם דורש מחברו להביא לו מים, ככל הנראה כדי לשטוף את האלכוהול מגופו. אבל היום ניסה בר זכאי לספק הסבר אחר לשיחה. התקשרתי כי הייתי איתו כמה דקות לפני, הוא אמר. הרגשתי שהתייבשתי, הייתי מסתול לא כי שתיתי. ביקשתי מהפקח מים, אבל היה לו אולי רבע בקבוק. שתיתי מים נטו כי הייתי מיובש. בר זכאי תיאר מעל דוכן העדים גם את הרגעים שלאחר התאונה, הפעם מנקודת מבטו. אני יוצא מהרכב, רואה ילד על הרצפה, חבר של אילון, ואני רואה שיש לו דם על הלחי. באותו רגע אני גם רואה שהחובש הגיע תוך שניות. אני רואה שהוא מזיז את הראש, הוא מדבר עם החובש. אמרתי, הוא מדבר, אז הכל בסדר. רק 10 דקות אחרי התאונה, אני מבין שיש עוד מישהו. העדות היום של הנאשם הראתה לנו שמדובר בעצם באדם שהוא... כנראה נשלח ראשו המלאך המוות בעצמו, שאין לו טיפת רגש. לאורך כל הדיון קשה היה שלא להתרשם שאמינותו של בר זכאי נסדקה. אבל כעת יימשך פרשת ההגנה במשפט, בניסיון אולי אחרון של הנאשם, להימנע מהרשעה שבצידה גם צפוי עונש מאסר ממושך. רכב יוקרתי שנרכש להסעת תלמידים עיוורים בעמותה שזו מטרתה משמש בליווי נהג אישי אך ורק לצרכיו האישיים והמשפחתיים של יושב ראש העמותה שהיה בעבר סגן ראש עיריית ירושלים. כך יוצא שהעמותה נוסעת גם בהוצאות הרכב הגבוהות וגם בהוצאות שירותי ההסעה החיצוניים לילדים. אוריאל קיים עם התחקיר והתגובות. מי שמשתמש ברכב הזה כאן בצילום הוא יהושע פולק, בעבר סגן ראש עיריית ירושלים וחבר כנסת לחודש אחד בשלהי הכנסת ה-17. הרכב שבו הוא משתמש אמור לשרת עיוורים ולהסיע אותם ממקום למקום. אז אמור. אתה מכיר את הסוגיה של הרכב? הסוגיה של הרכב מכיר, כן. והוא לא משמש את העיוורים. איך אתה יודע? אני יודע. הוא משמש את יהושע פולק. יהושע פולק מכהן כבר שנים ארוכות בתפקיד יושב ראש הנהלת בית חינוך עיוורים בבירה. לפני שנים אחדות החליט פולק כי הגיע הזמן לרכוש רכב שיסיע את העיוורים, רק שבמקום להסיע עיוורים, הרכב מסיע את הקניות שלו, את בנו הצעיר, ומשמש רכב המשפחה. אבא שלי לא אוהב שאני אגיד לו קצת את הרכב הביתה. אז הוא משאיר את הרכב בבית שלו. את הרכב מסוג סניאנג רכש בית חינוך עיוורים ב-220,000 שקלים. מפרוטוקול ישיבת הנהלת בית חינוך עיוורים שהגיע לידי כאן חדשות, עולה כי היושב ראש, יהושע פולק, הציע לרכוש רכב בין 7 מקומות, כדי שיוכלו להסיע את התלמידים לפעילויות הרבות שנוספו. הרב פולק הסביר שרכב המרצדס שבבעלות המוסד הוא בעיקר לעשרות גדולות יותר, כמו טיולים, רכיבה על אופניים וקבוצות גדולות. במהלך אותה ישיבה הוחלט לאשר את רכישת הרכב. אלא שמתברר שהרכב לא ממלא את ייעודו בלשון המעטה. התנהלותו האישית של יושב הראש פולק בעניין הרכב מקוממת רבים בבית חינוך עיוורים, והנושא הפעלה בישיבת ההנהלה שהייתה בשבוע שעבר. אתה משתמש ברכב הזה? כן, אתה שומע, אני משתמש ברכב הזה הרבה, בפעילות שאני עושה בשבית חינוך עיוורים. ומחזיקים גם נהג, נדמה. גם נהג, יש לך גם נהג. שם עושה. הייתם ערבים נמצא פה. והנהג מגיע לפה בבוקר? מגיע בבוקר, כן. לפה? לפה? אז בוודאי יותר זול מוניות מאשר גם נהל וגם רכב. אבל לא חשבו, לא ידענו על זה. ומהר מאוד, הטונים בישיבה עלו. סליחה, אתה
מחזיק את הרכב הזה באופן שגרתי. הרכב הזה לא חונה כאן בלילה. גם אני יודע דברים וגם כל אחד בחדר הזה יודע דברים. ובוא נשים את זה על השולחן. זה לא אומר שאם אתה עושה הרבה, אתה עושה החלטה שהרכב יהיה בשימושך באופן שגרתי. יום, יום. לא האמנתי שהנקמנות תגיע כך. איזה נקמנות? אבל תמשיכי. פנינו למנכ״ל המוסד כדי להבין מדוע אף אחד לא עוצר את חגיגת הרכב של יושב הראש. גם הוא הודע שיש בעיה. הרכב הזה משמש בפועל גם עברים, כי אני מבין שלא. זה לא משמש אותם כרגע. לא מצדיק, רכישת רכב. עדיף היה לי קשה, חברת ווליוסוס, את ההסעות שאני צריך אותם. בית חינוך עברים נושא בכל עלויות הרכב, הוא מממן דלק, ביטוח, מבחן שנתי ותיקונים. ואם לא די בכך, משום שלפולק אין רישיון נהיגה, צמוד אליו נהג אישי. עלות הרכב בכל חודש מוערכת בכ-20,000 שקלים, שבפועל המוסד משלם כסף רב בכל חודש על שירותי הסעות חיצוניים לעברים, וכך תוכנית החיסכון של יהושע פולק מועילה, אבל לכיס שלו. מבית חינוך עברים נמסר בתגובה כי הם מאשרים את הפרטים. החשב המלווה הורה לאחרונה על מכירת הרכב, שקנייתו התקבלה בתקופת ההנהלה הקודמת. יושב ראש הנהלת בית חינוך עברים, יהושע פולק, בחר שלא להגיב. אירוויזיון 2019, אם להסתמך על טבלאות האימורים שבשנה שעברה היו די מדויקות וניבו את ניצחונה של נטע ברזילי, מי שיש לו את הסיכוי הגבוה ביותר לקחת את המקום הראשון השנה הוא דנקן לורנס, שמייצג את הולנד. כתבת התרבות שלנו, שני נחשוני, פגשה אותו היום. A broken heart is all that's left. A lot of people are reacting at YouTube. I was reacting to a reaction on my song, you know what I mean? I was like, this is so strange, a mind game almost. But it was so intense to see what the music did to people or does to people. אם בשנים האחרונות זוכי האירוויזיון רכבו על גל חברתי או פוליטי, לפייבורית לזכייה השנה אין תפיסת עולם מהסוג הזה. So I don't think Toy only won because of the Me Too conversation which was like going on at that time. I think it was a really good song and she had a really powerful message. It doesn't have to be accurate, but it has to be universal. ארקייד הוא שיר על אובדן של אהבה או התנפצות של חלום. מסר מוכר למדי, ועם זאת הוא מתמקם בנוחות בראש טבלאות האימורים לזכייה באירוויזיון. Arcade is actually my first track ever. You can never anticipate on like what you call it like being favorite. It doesn't say that I'm going to win and I just want to make sure that's not like the thing that people are going to expect, you know what I mean? השיר עצמו הוא שתפס את אוזניהם של חברי הוועדה ברשות השידור ההולנדית בשמיעה ראשונה. המבצע שלו לעומת זאת הביא להרמת גבה. I'm glad they picked the song and then said, who is singing this? We want to know him. Who is this? Who is this singer? Is he American, English? No, he's Dutch. Oh, is he Dutch? Okay, we need to send him. They were a bit skeptic because I would have been also if you like the last couple of years we've had famous artists and after the music dropped they were like so enthusiastic. לורנס התחיל את דרכו בגיל 10 והשתתף ב-The Voice Holland. שם הוא פגש את אילזה דלנג', בוגרת אירוויזיון 2014, שהגיעה אז למקום השני, והיא הייתה הראשונה לזהות את הפוטנציאל. When she heard Arcade she was like, dude, we need to do something with this, you know what I mean? Can I send it over? Would you even like to participate at Eurovision? And I was like, yeah, yeah, if I like have a chance, you know? That was crazy. Yeah, so that's how I went from a small town boy to a big arcade. Small town boy in a big arcade. The theme of this year is Dare to Dream, which kind of creeped me, you know, and I mean creeped me up because it was like, okay, wait, this is way too much, you know? This is way too much symbolism or something. I don't know what this is, you know what I mean? But I kind of love how it all connects together. וכמו קודמה אבל קסם מרועיין, גם דנקן מנסה לקלוט כמה מילים בעברית. Dare to dream. Dare to dream? Yeah. Oh, that's a nice one. Haezu? Haezu? Lachlom. Lachlom. Let's say it again. Haezu? Lachlom.
העזו לחלום. אז אולי החלום שדנקן העז לחלום יביא את אירוויזיון 2020 להולנד. עכשיו לפרק השלישי בסדרה הנבחרים 2019 שחוזרת למערכת בחירות 81 ומוצאת את ההבדלים. הפעם על תקוותן של מפלגות הימין לספח את יהודה ושומרון מאז ועד היום. אורן אהרוני יצא לבדוק איך רואים בקרב ציבור המצביעים של המתנחלים את העובדה שאחרי 40 שנה כמעט של שלטון ימין, השאיפה הזאת שלהם רחוקה ממימוש. תחקיר סווטה ליסטרטוב. היישוב היהודי בחברון, קריית ארבע, מעוז הימין. כמה עשרות משפחות יהודיות מתגוררות בתוך חברון, כ10,000 תושבים בקריית ארבע. ערב הבחירות שקט בחברון. משמרות כבדים של צהל בחזית בית הדסה. 1981, גאולה כהן והתחייה בביקור בעיר. זאת הייתה תקופת טרום בחירות והחשש של מפלגות הקצה בימין, אז, כמו היום, לא מפני השמאל חס וחלילה, אלא מפני בגין, שבסוף השתה להם את המנדטים בקשית. אנחנו ממש שילמנו את המחיר. שני מנדטים, הייתי אומרת. יש כאלה שאפילו אומרים שלושה מנדטים. שברחו מכם אל הליכוד. שברחו מאיתנו לליכוד, מהפחד של המערך. בתוך בית הדסה פגשה כהן את אילן תור, שהתיישב שם עם המשפחה. אם נקודת המוצא שלך, שזה הבית שלנו, כן, איך יעלה לה לדעת שישב אצלי בסלון מישהו שרוצה לחנוק אותי? לא ייתכן דבר כזה, מה יש לדבר? זה בכלל לא עניין אידיאולוגי, זה עניין של אינסטינקטים חיים, אינסטינקט חיים בריא. אתה זוכר את הרעיון ההוא? במאומם. מבית הדסה הוא עזב לקריית ארבע. הצילומים אז היו כמה חודשים לפני הנסיגה מימית, בעקבות הסכם שחתם בגין, הסכם השלום עם מצרים. We have so serious problems to discuss and you mix in the elections. הוא יצר את כל המינוח של מי? זכויות לגיטימיות של ערבי ארץ ישראל. מי? בגין. אז הוא האסון שלכם. הוא אחד האסונות. תראה, פגיעה בארץ הזאת זה איום על עצם הקיום. כמעט 40 שנה עברו, אז דיבר עם גאולה כהן על ערביי השטחים וחברון. איך ייתכן שהם יושבים כאן בביתנו ורוצים לפגוע בנו? מאז חברון התפצלה לשניים, דווקא בתקופת ממשלת ימין, של נתניהו. ותור לא זז מילימטר בדעותיו. אנחנו של הארץ הזאת. אנחנו, הם לא. הם הגיעו לפה, הם בגלות. הם צריכים לחפש את המקומות האמיתיים שלהם. מה שאמרתי אז רלוונטי גם להיום. לא ייתכן שאדם יחיה אצלי בבית ויחשוב שהוא בעל הבית. בהצלחה לך, איש יקר. יאללה, נתראות. הבאת אותי למקום שהוא של הכי הכי מתנחלים, כן? אישית לא הייתי מסוגל לחיות פה. אני אומר לך, אצלי מסירות הנפש לא מגיע. עד להיות לחיות בתוך הערבים ובתוך ה... זה... ומה האלטרנטיבה שלך בעצם? תראה, זאת הארץ, זאת ארצנו. זאת לגמרי. להפוך את הפלסטינים להיות אזרחי ישראל? קודם כל, רובם לא רוצים להיות אזרחי ישראל, רובם לא רוצים להיות אפילו תושבי המקום. אז אם תספח, מה יהיה? דבר ראשון שצריך לעשות זה לשחרר אותם. תגדיר לשחרר? כבני ערובה. לאפשר להם ללכת אם הם רוצים. לא רוצים. רובם רוצים. לא רוצים. לא רק שרוצים, עוזבים בפועל. לא רוצים. אבל רגע, בוא נבין את המציאות. המציאות היא שהם כן רוצים והם עוזבים. ואני לא רוצה לגלגל לדור הבא את הסיטואציה הזאת. לא רוצה שחיילים מבת ים ומתל אביב, לא רוצה שהנכדים שלי ימשיכו לפטרל כאן. וזה מה שקורה. עכשיו, ב-81, כשחיים יבין צילם פה וגאולה כהן הסתובבה, נו. אמרו לכל האנשים, צריך לספח את יהודה ושומרון, ומי שרוצה שיהפוך להיות אזרח. ואתה גם אומר את זה עדיין היום. כן. אבל זה עוד לא קרה. וזה כמעט 40 שנות שלטון ימין. נכון, אז מה אתה מחבר אותי עם הדבר הזה? הימין מעולם לא הציע כלום. מז'בוטינסקי ועד היום לימין מעולם לא הייתה אלטרנטיבה לשמאל.
ורק כדי להגיד, אני לא שמאל. ונדמה שזאת הביקורת הכי גדולה על הימין. לא רק מהצד השמאלי של המפה הפוליטית, אלא גם ואולי בעיקר מהימין. טוב, אז השטחים בשליטתנו, מה עכשיו ולמה עכשיו? אתה רואה את הכיפה שלו? לא. הכיפה שלו עם קווים, עם קווים כאלה. אתה רואה את הכיפה שלי? לא. עם קווים כאלה. איך אתה מצפה שאנחנו נוכל להיות באותה מפלגה? לא מצפה. זה קווים אחרים לגמרי, אתה מבין? מי גר בבתים האלה, יהודים? גרים פה, לא, גרים פה ערבים. ולמה זה סגור? עד שנת 2000 זה היה פתוח כל הזמן. אחר כך זה התחילו אוצרים, ולאט לאט זה נסגר כתוצאה מהסכם חברון. שהוא תולדה של הסכם אוסלו, שהראשונים שסובלים ממנו עד היום זה הערבים. גם אנחנו, אבל גם הערבים. אבל עובדתית, מי החזיר את חברון? נתניהו, איזה שאלה. אנחנו מצפים שממשלות ישראל החליטו סוף סוף מה לעשות כאן. מה זה אתם מצפים שממשלות ישראל? בוא, עברו 40 שנה כמעט של ממשלות ימין. כמעט 40 שנה. היו את כל האפשרויות לקבל את כל ההחלטות שרק נכון רוצים. נכון מאוד, נכון מאוד, והממשלות האלו לא מחליטות. אנחנו מציעים לפני כל ערבי שלוש אפשרויות. במידה והוא אומר, אני מבקש ישות לאומית משלי, מדינית וכדומה, אני נותן לו את האפשרות למצוא את הישות הלאומית המדינית שלו בארץ אחרת, לא כאן. מי שרוצה להיות פה תושב, ניתן לו להיות פה תושב, יהיה לו את כל הזכויות האנושיות, זכות למשפט, זכות לקניין, לנכסים, להגירה, למה שאתה רוצה, מלבד הזכות לבחור ולהיבחר. אני גם נותן את האפשרות השלישית. ערבים שמבקשים להשתלב במדינת ישראל, להיות אזרחים נאמנים כאן, להיות שווי זכויות ושווי חובות. מה המטרה בעצם? המטרה שלנו בסופו של דבר שחברון תהיה חלק ממדינת ישראל. ומה עם התושבים הלא יהודים של חברון? התושבים הלא יהודים של חברון. מי שרוצה להיות אזרח נאמן, יהיה אזרח נאמן. מי שרוצה להיות תושב עם גרין קארד, יהיה תושב עם גרין קארד. מי שרוצה להיות מחבל, יהיה מחבל, וכל אחד יוכל לבחור. מה השמחה? מה קורה? רוצה להצביע על גנץ? לא. מי היום? אני עוד לא יודעת. את האמת, אני לא יודעת. את לא יודעת? אני מחכה לראות מה קורה. מה האופציות? שמאל מרכז, לא מעבר לזה. מה זה מרכז? מרכז זה כלום, דינה, מה זה מרכז? המשבר או סימני השאלה האידיאולוגיים אינם רק נחלת הימין. רק שב-1981 היו סימני שאלה אחרים. הדבר היותר מסובך הוא שהם יגידו שאנחנו הבאנו 5 מלחמות, והם הביאו שלום אחד. במשך 29 שנים אנחנו הבאנו 5 מלחמות. עכשיו, זה לא השערה שלי וזה לא סברה, ולא חלמתי על זה על משכבי בלילות, שזה יהיה הנושא אולי החשוב ביותר, מכל מקום בין החשובים, שהליכוד יענה בו. יש תשובה לפי דעתי פשוטה. אילולי 5 ניצחונות לא היה שלום אחד. גם במעוזי השמאל לא כולם מצליחים לגבש עמדה. מתגעגעים ל-1981, לא למערכת הבחירות, אלא יותר למספר המנדטים. מערך זכה אז ב-47 מושבים, אילו רץ ושינוי היו מתאחדים עם פרס, הוא היה ראש הממשלה. איפה המנדטים אז ואיפה היום? אתם פה. אופטימיים, רואים את סוף המדינה, מה נשמע? אני בעברי הייתי רפתן, כל התפקידים שעשיתי, כולל בממשלה. כל חיי זה מה שאני זוכר, כן. וכשעדר פרות בורח מירפת, אז הוא מתפזר ורץ לכל הכיוונים. חברי קיבוץ שומעים שיש גנץ ויש מנץ ויש משהו. הם כולם מתפזרים. הם כולם מתפזרים. אם מרץ לא עוברת אחוז החסימה... מה פתאום לא עוברת? למה לא עוברת? רן, אני אומר לך... אין מצב שלא עוזב. אתה לא יודע כמה עוזבים. למה השמאל היום נחלש כל כך? בניתוח קר, הסכמי אוסלו קברו במידה מסוימת את השמאל. בעצם, השמאל נשאר תקוע במקום של... יש פרטנר וצריך ללכת להסכמים וצריך שתי מדינות, שלוש מדינות או 10 מדינות. במקום שלום תמורת שטחים, היה אוטובוסים מתפוצצים. זה גמר אותנו. השמאל רוצה שלום. אין ייעוד אחר יותר גדול לעם היהודי מאשר שלום. הייתי בחברון. אומרים, היישוב היהודי צריך לגדול פה. אנחנו צריכים לספח את השטחים. שמע, אורן, זה האסון הכי גדול שלנו. זה דניאל וייס ומה שהם אומרים. היפרדות לשלום מהפלסטינים. הכרחית לשמור על רוב יהודי במדינת ישראל, על זהותה ועל ערכיה. בערך שעה נסיעה זה המרחק מגן שמואל לקדומים. עולם אחר. כל גבעה מיושבת,
על גבעה אחת ערבים, על אחרת יהודים, ברדיו מסיבת עיתונאים. ציפי לבני מודיעה על פרישה. פעם ימין, היום שמאל, לא מצליחה למצוא בית פוליטי. את ניסיונות ההתפרדות מהפלסטינים כדי לשמור על רוב יהודי, החליפו רעיונות הסיפוח שיובילו לרוב ערבי. רק שנייה אחת. בהירות היום היא פשוט מדהימה. מה אנחנו רואים? זהו, כאן אנחנו רואים את אזור חדרה, אזור נתניה, תל אביב, הפס של הים התיכון. זה כאן 35 קילומטר עד צומת גלילות. ואני רואה ששם בונים. כן, ברוך השם, זה המנגינה שאני הכי אוהבת, של המיקרופיילים. על צל ההר ליד קדומים שבשומרון, הכל רווי אמונה ודת, היסטוריה וקנאות לארץ ישראל. ילדי בית הספר של קדומים חוגגים את כנס מסע הבחירות של תנועת התחייה לכנסת העשירית. בנקודת היום שהוציא המטה בנתניה לפני 5 שנים בסבסטיה נאמר, הצללים הינם הולכים תמיד בעקבות האורות. הלילה דולקות אבוקות בערים כבימי אבותינו החשמונאים. אורות חנוכה באלון מורה. אז קדומים הייתה 2.5 גבעות. היום מקצה אחד לקצה שני, מרחק 8 קילומטרים. זה גם המרחק לשכם, ליעד הבא של וייס. מטרה היא ליישב את כל יהודה ושומרון. כל הר, כל גיא, כל מקום. כמובן שיהיה מקום שיהיה בו שדה תעופה, ויהיה מקום שתהיה בו רכבת. רכבת שעובדת או רכבת... לא, רכבת. אתה לא תצליח לגרום לי לדבר נגד ישראל קץ בקשר לרכבות. אבל כשאת אומרת יעדים, יעדים, ואת אומרת שכם, כן. מה את מתכוונת? שכם בשליטה יהודית מלאה, בנוכחות יהודית גדולה, מלאה. הרי שכם... מה הכוונה נוכחות יהודית? יהודית, מה, שכונות יהודיות בתוך שכם? בוודאי. הימין בוודאי יודע מה הוא רוצה. מה הוא רוצה? כל כך ברור. את ארץ ישראל כולה, מנהר פרט ועד הנילוס, כולה. ארץ ישראל כולה, מדינת ישראל. ולמה זה לא קרה עד היום? בגין בשלטון ושמיר, ואחר כך ביבי, ואחר כך אריק שרון. כולם אנשי ימין. בגלל הלחץ של אומות העולם, בגלל הלחץ של השמאל. עוד פעם השמאל. כן, השמאל, לא עוד פעם, כל הזמן השמאל. אבל דניאלה. השמאל נוגס ונוגס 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 כל הזמן. דניאלה, דניאלה. באינטרסים של העם היהודי. דניאלה, למי את מצביעה? ליכוד. ליכוד. לא עוצמה יהודית, לא הימין החדש. אני מצביע ליכוד. ליכוד. כן. היום עומד בראש הליכוד? ביבי. ביבי. מי חתם על הסכם חברון שהחזיר חלק מחברון? מי? ומי? אני אומר... מי? ביבי, מה אני יודעת? ואת ממשיכה להצביע להם. מכיוון שעומדות בפניי 2 אפשרויות. כן. ימין או שמאל? דניאלה, את מצביעה לבן אדם שנאם על 2 מדינות, כן. לשני עמים, כן. בשטח הזה. כל הערכים שמוביל הימין עם כל החסרונות וכל הפגמים וכל הנסיגות עדיין יותר חזקים מאשר הערכים היהודיים של השמאל. יורים פה. זה לא יורים, זה אימונים ומחנה קדום. אני כבר לא שומעת את זה. עכשיו, כשהוא עושה את זה, נתניהו את ה... אני קוראת לזה... ממש פשעים נגד המדינה. אני תומכת בבן אדם שעושה פשעים נגד המדינה. אני מאוד מאוד חוששת מוויתורים שנעשים על ידי מפלגה שהיא בהגדרה דתית. נתניהו לא דתי. כאשר אדם דתי פוגע בארץ ישראל, זאת פגיעה בקודשי ישראל, זאת פגיעה בתורה, זאת פגיעה בדת, זאת פגיעה בכל מה שאנחנו מתבססים עליו. אז את מעדיפה שחילוני יפגע. אז לא, שאני מעדיפה, אני מעדיפה שאף אחד לא יפגע בארץ ישראל. זה פחות פוגע. וכמו אז ב-81, אם תשאלו ימנים מה הימין רוצה, תקבלו לו 100 תשובות, בהן גם תשובות סותרות. אם תשאלו שמאלנים מה הם רוצים, גם אז תקבלו לו 100 תשובות. על דבר אחד כולם יסכימו. מילה אחת שחוזרת על עצמה מאז ומעולם. ביטחון. שמש עיירות הארץ, איפה אותה שמש.
בפרק הבא. עוד קצת זמן ולא תהיה עוד קטיושה אחד בקריית שמונה. בזמן שאני הוריתי לפרוץ לארכיון הגרעין של איראן, איראן פרצה לטלפון הנייד של בני גנץ. בשעה שאני הכשרתי של דורות של מפקדים ולוחמים, אתה לקחת שיעורי משחק בסטודיו בניו. החזרה של פרשת הצוללות לחיינו היא כנראה הרבה יותר גדולה ממה שנראה. התפתחות מפתיעה מתרחשת לפני זמן קצר. תלמר אלמוג, פרשניתנו, יש קשיים מהותיים בהסכם עד המדינה של מיקי גנור. נכון, דוריה. היום מגיע עד המדינה בפרשת הצוללות מיקי גנור למשטרה, ובעצם מספק גרסה שונה מהגרסה שהוא סיפק בעבר. זה לא מקרי, דוריה, זאת הדרך שלו להביא לביטול הסכם המדינה איתו, או לפחות לנסות להפעיל לחץ. כתוצאה מכך אנחנו מדווחים שבמדינה שוקלים לבטל את הסכם עד המדינה איתו, וכשאנחנו אומרות שוקלים, זה מה שככל הנראה הולך לקרות. אבל יש כאן עוד התפתחות. ברגע שהסכם עד המדינה מבוטל, מתכוונים להשתמש בעדות שהוא נתן כנגדו. אי אפשר להשתמש בחלקים מסוימים, אבל חלקים אחרים, בכל מה שהוא מפליל את עצמו, ניתן יהיה להשתמש. ועוד סוגיה אחת, הסיבה שגנור עושה את הצעד הזה, היא אחרי תקופה ארוכה שהוא מפעיל לחצים לשנות את ההסדר, כי הוא חושב שמול עדי המדינה האחרים, בעצם ההסכם איתו טוב פחות. הוא נזכיר במסגרת ההסכם, אמור להגיע לשנת מאסר בפועל. תקופה ארוכה, הוא אומר, זו תקופה ארוכה מדי מול עדי המדינה האחרים, וכעת כאמור הצעד הזה. תודה רבה, תמר. רועי ינובסקי, כתרנו, אנחנו עוברים אליך. פרטים נוספים שאתה יכול לספר לנו על הדרמה הזו? כן, מה שקורה עכשיו זה שלאו 433 זימנו, למעשה בעקבות הדברים של גנוב, בעקבות ההודעה שלו, אותו לחקירה בעזרה, והוא ברגעים האלה ממש נמצא מול חוקרי פרשת הצוללות בחקירה בעזרה בגלל ההתפתחות הזו. המשטרה צפויה להודיע, בגלל הדברים שאנחנו שמענו על ביטול הסכם עד המדינה, אם זה יישאר כך, כשזה קורה אחרי חודשים ארוכים שבהם יש מסע ומתן עם גנור, אחרי שהוא לא הצליח לשחרר עשרות מיליוני שקלים שהיו מוקפאים בגלל אותו עד מדינה. מה שקורה, העדויות שנמצאים בידי המשטרה ישמשו את הפרקליטות במשטרה במשפט. העדויות במשטרה, הוא, אם יחתם הסכם עד המדינה, לא יבוא, יבוטל הסכם עד המדינה, לא יבוא ויעיד. תודה רבה, רואי. מאוד מסתבך הסיפור הזה. עכשיו הפקרת פועלי הבניין. שורה של פרויקטים נעצרו היום בעיר הנבנית חריש בעקבות מותו של פועל שלישי בעיר בתוך שבוע בלבד. מתחילת השנה האזרחית, רק 3 חודשים, נהרגו כבר 10 פועלים. ומה קורה לעובדים זרים שנפצעים באתרי בנייה ונשארים בישראל? נופר משה, כתבתנו לענייני רווחה, מביאה את סיפורו של מיכאיל, פועל פצוע שלא מקבל שום סיוע או מענה רפואי, ושאין שום גוף שמקבל אחריות על הפציעה שלו או עליו. הנה. ספק אם הדיירים בבניין הזה בפתח תקווה יודעים שכמה קומות מתחתיהם חי שכן נוסף, מיכאיל צ'בנו, עובד זר ממולדובה. אז כאן אתה ישן בלילה? כן, שם, יש. ואיפה אתה מתקלח, אוכל? אוכנות, הולך, קונה משהו, אוכל וזהו. ושירותים? שירותים בחוץ. כבר חודשיים שהוא גר כאן, בחדר הדוודים הקטן הזה, מאז שאיבד את אשרת העבודה שלו לאחר שנפצע קשה באתר בנייה. במשך שנה אפשרה לו חברת כוח האדם להישאר במגורי העובדים, עד שגירשה אותו לרחוב. למה אתה גר כאן? חברה אומר שאני גומר קונטרקט, צריך לך, הוא יביא פועל חדש או דירה, היא מדבר שאני צריך לך בחוץ. מיכאיל הגיע לישראל עם אישור עבודה, הוא הגיע לכאן כדי לעבוד בבניין, חודשיים לפני שהסתיימה לו האשרה, רגע לפני שהיה אמור לחזור הביתה, הוא נפל כמה רחובות מכאן מהקומה השלישית של הבניין הזה שבו עבד, ונפצע קשה. שם יש פה מקומה אחת, יש פלטה. מפה זה של האמבולנס, ראש כואב, רגל,
מי שמביא עובדים לישראל הן חברות כוח אדם, אבל בפועל מי שמעסיק אותם בשטח הם יזמים וקבלנים. שני אלה גם אחראים לטפל בהם במקרה של פציעה. конечно это очень обидно когда пока работаешь пока ты здоров ты приносишь деньги в фирму балабает радуется когда ты делаешь работу и как ты заболел так с тобой знаете даже в больницу не хотят отвезти על פי נתוני הארגונים החברתיים, בשנת 2018 נהרגו 38 פועלים, נפצעו 169 בינוני עד קשה, ואילו השנה, פחות משלושה חודשים מאז תחילתה, כבר נהרגו 10 פועלים, 4 מהם השבוע, ו-37 נפצעו בינוני עד קשה. מגיעים לפה עובדים באשרות עבודה כדין, וכאשר הם נפצעים, הם מאבדים כושר עבודה, הם לא יכולים לחזור לעבוד, ולכן הם גם מאבדים את האשרה שלהם. ברגע שהם שוהים בלי היתר, ביטוח לאומי מפסיק להם את הגמלאות ואת כל ההטבות. הם לא זוכים לטיפול רפואי. דיברנו מיכאל, הוא כבר לא עובד אצלנו הרבה זמן, הוא נפגע בתאונת עבודה. נשמע לך הגיוני שהוא, את יודעת, שאתם זורקים אותו ברגע שהוא נפצע, אתם בעצם זרקנו אותו, ממש זרקנו אותו, הוא גר אצלנו תקופה מאוד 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 ארוכה. מבחינת משרד הפנים הוא היה לא חוקי. זהו, זה הכל, זה מה שיש לי להגיד. כל מה שאת צריכה, תגידי, כי אני מאוד מאוד עסוקה ואני בעצם פגישה, בסדר? יום תקשיבי, טוב. תקשיבי, אני מזמינה אותך היום נהרג פועל נוסף הרביעי השבוע, לאחר שנפל מגובה באתר בנייה בחריש, גם הוא ממולדובה, ששר העבודה והרווחה חיים כץ הודיע על הסגירה ללא הגבלת זמן של אתרי בנייה מסוכנים בעיר. אלפי פועלי בניין זרים נכנסים לישראל בכל שנה, ועם הלחץ הממשלתי להאצת קצב הבנייה, המכסות רק ילכו ויגדלו, ואיתם, כך נראה, גם עניין הפצועים וההרוגים. בחברת כוח האדם נמסר לנו בתגובה, רופא תעסוקתי קבע כי מר צ'בנו אינו כשיר לעבוד כפועל בניין, היות שהתאגיד שלנו מורשה להספקת עובדים בענף הבניין בלבד, משרד הפנים לא אישר לו המשך אשרת שהייה בארץ והורה לנו להוציאו לאלתר. מרשות האוכלוסין אומרים כי צ'בנו שוהה בארץ שלא כחוק כבר תקופה ארוכה, לכשיקבע למר צ'בנו תאריך לוועדה של הביטוח הלאומי, מובן שלא נמנע את כניסתו לישראל. משרד האוצר מפרסם היום את דוח השכר בשירות הציבורי. כרגיל, עובדי הנמלים, הרופאים, מחכבים בראש הרשימה הזו, ומה שעוד רגיל הוא מיקומן של אנשים בתחתית הרשימה. עמית עומר, כתבת כאן כלכלי, את בחנת את הנתונים לעומק. כמה נשים מצאת בצמרת הדוח, עמית? ערב טוב, דוריה. משרד האוצר פרסם היום את רשימת ציוני השכר. בין השמות שניתן לזהות, מנכ"ל התעשייה האווירית יוסי וייס, שהסתכר ב-2017 כ-125,000 שקלים בחודש, מנכ"ל חברת החשמל עופר בלוך עם 97,000 שקלים בתלוש, ומנכ"ל קופת החולים מכבי רן סער, שמסתכר כ-93,000 שקלים. דבר אחד משותף לכל הרשימה הארוכה הזאת, אין ביניהם שום אישה. כ-60% מהמשרות במגזר הציבורי דוריה מאוישות על ידי נשים, ולמרות זאת גם שם הן מרוויחות הרבה פחות מגברים. כמה פחות? משכורת ממוצעת של אישה נמוכה ב-35% מזו של גבר. בדרגים בכירים הפער אמנם מצטמצם, אך עדיין קיים. מנכ"לית מסתכלת בממוצע 20% פחות ממנכ"ל. באגף הממונה על השכר מסבירים את הנתונים העגומים בכך שגברים עובדים שעות רבות יותר, אולם ניתן לראות שגם בחוזים אישיים, כשגבר ואישה מאיישים את אותו התפקיד, הפערים קיימים. כך למשל, רואה חשבון במגזר הציבורי מסתכל בממוצע יותר מ-22,000 שקלים, ועוד רואת חשבון מרוויחה כ-20,000 שקלים בחודש בלבד. גזבר מסתכל יותר מ-34,000 שקלים, בעוד מנהלת כספים, 6,000 שקלים פחות. אפשר אולי להתנחם בכך שברשויות המקומיות, סמנכליות מרוויחות בממוצע יותר מסמנכלים, אבל דווקא במקרה הזה, דוריה, מדובר בפער הרבה יותר קטן, 285 שקלים בחודש בלבד. פרס ישראל בתיאטרון ומחול יוענק השנה לנעמי פולני. פולני, בת 91, הייתה מכוכבות להקת הצ'יזבטרון, ייסדה את להקת התרנגולים, נודע כאם הלהקות הצבאיות. נוסף על היותה בימאית, פולני זמרת, כוריאוגרפית, שחקנית ומפיקה מוזיקלית. שר החינוך בנט, שבישר על החלטתו להעניק לה את הפרס, אמר שפועלה התרבותי העשיר הניב לנו עשרות יצירות מחול, תיאטרון ומוזיקה.
פורים כאן, נכון, יש מי שמרגישים שהוא כאן כבר מזמן, אבל היום היה היום הרשמי שבו הילדים באו מחופשים למוסדות החינוך, לירן חוג'יינו, ועם מדרג התחפושות וגם עם ההשפעה של הבחירות על החג השנה. מזג האוויר המצוין שלו מאפיין בדרך כלל את חג הפורים וחגיגה גדולה אל הילדים שיכלו לחגוג לא רק בתוך המבנה הסגור ולצאת ולהציג את התחפושות. רוני, למה התחפש? לסטארבקס. רגע, תספר, למה התחפש? למרגי! לפיקאצ'ו! מגיש חדשות. היפי, זה סגנון שלי להרבה שנים. הייתי גם פנקיסט ופעם הייתי הומלס. מקרר. מאיפה בא הרעיון להתחפש למקרר? סתם, רציתי. אפשר בבקשה כסף, יש לי רק 1,180 שקל. השנה בלי ספק, התחפושות שבלטו, חדי הקרן אצל הבנות לצד הנסיכות המסורתיות, אצל הבנים דמויות ממשחק הפורטנייט. אני התחפשתי לסקול טרופר מפורטנייט. אני התחפשתי לסנס מאנדרטייל. אני התחפשתי למריו. אני לארתור. וגם הסדרה בית הנייר. לא לך ואין עליי, זה מפחיד. ובכמה ערים גם התקיימו תהלוכות הדלוידה המסורתיות. אחת, שתיים, שלוש, תפוחי תמיד בראש. גם התחפושות האקטואליות לא פסחו על התלמידים. אברהם טוויטו מנתיבות התחפש לבלון נפץ. בבית הספר רוקח התחפש אחד התלמידים ברוח הבחירות לראש הממשלה ולא חסך ביקורת. ביבי לשלטון! ביבי לשלטון! ולא רק התלמידים התחפשו, גם המורות. רגע, רגע, רגע. למה התחפשת? אני חמושית, אבל אתה יודע, אני מאוד פחדנית, אז יש לי בת נשק שומר עליי. הנה הוא, בטלן. עם הגב, אין בעיה. זו נבחרת בית הספר אלמוג במעלה אדומים. כאן בטמן מבית ספר אלמוג מחזיר את השידור, חזרה אליכם, פורים שמח. חוזרים להתעדכן במה שקורה בפרשת הצוללות, בכוונה של עד המדינה מיקי גנור לחזור בו מהגרסה שלו, תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, את עם פרטים נוספים על הדרמה הזו שמתרחשת בשעה האחרונה. כן, דוריה, וזאת אכן דרמה. מיקי גנור ברגעים אלה נחקר בעזרה, ויש אפשרות שהוא יעצר עוד הלילה. אנחנו מגלים שהוא ביקש לחזור בו מהסכם עד המדינה, בטענה שהופעלו עליו לחצים, אבל שבעצם הוא מעולם לא שיחד אף אדם, ואם הועברו כספים, הם הועברו בצורה לגיטימית וחוקית לחלוטין. למרות זאת, ולמרות הפרטים האלה שאנחנו מפרסמים, גורמים המעורים בתיק אומרים לנו, לפי הסיכום איתו אפשר להשתמש בחומרים שהוא מסר, לפי הסיכום איתו בהתאם גם כמובן אפשר להשתמש נגדו, ויש מספיק ראיות לכאורה בתיק הזה. ועוד דבר, דוריה, אין קשר בין ההתפתחות הזאת להתפתחויות ששמענו אליהן לאחרונה בעניין המניות של ראש הממשלה. תודה רבה, תמר. אז נגיד במשטרה שוקלים לעצור את עד המדינה לפחות עד הערב, מיקי גנור בשל כוונתו לסגת בו מההסכם. מהסכם עד המדינה ולחזור בו מגרסתו. עכשיו הגענו לתחזית עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. מחסני תאורה מאירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. חורף קיץ דב אביב. כבר 50 שנה שקבוצת מזרחי ובניו בונה בלי הפסקה ברחבי ישראל. שלום לכם ופורים שמח, מזג אוויר נפלא, חם מהרגיל, ימשיך ללוות אותנו גם מחר וגם בלילות, מתחילים להרגיש את העלייה בטמפרטורות, בדרך כלל יהיה בהיר, במהלך הלילה לאורך מישור חוף, צפון הנגב, יכולים להיות קצת ערפילים, איזושהי מגבלות רעות, הנה הטמפרטורות הלילה, בכל הארץ מעל 10 מעלות, התקדמנו, 10 עד 11 מעלות בערים, 11 לאורך מישור חוף, בצפון הנגב 9 מעלות, באילת בלילה 17 מעלות, הנה כבר מה שצפוי לנו מחר, יותר עננים בשמיים, בעיקר עננים גבוהים, לא משהו מאיים, טמפרטורות ממשיכות להיות דומות למה שהיה לנו היום, 19 עד 21 מעלות בערים, 21 עד 22 לאורך מישור חוף, 25 בצפון הנגב, 30 מעלות באילת. מחר בשעות אחר הצהריים יכולות להיות רוחות צפוניות ערות לאורך מישור החוף, אבל זה רק בשעות אחר הצהריים. והנה התשקיף שלנו לימים הקרובים. אין שינויים מאוד דרמטיים. אמרנו רוחות צפוניות מחר בשעות אחר הצהריים לאורך מישור החוף. שישי ושבת, אולי איזשהו גשם מקומי קל, בעיקר בצפון, לא הייתי משנה תוכניות בשביל זה. ראשון שוב עלייה בטמפרטורות. בסך הכל אנחנו כל הזמן סביב הממוצע או מעל הממוצע מבחינת הטמפרטורות. עד כאן, ופורים שמח.
התחזית בחסות מחסני תאורה מהירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. חורף קיץ דב אביב, כבר 50 שנה שקבוצת מזרחי ובניו בונה בלי הפסקה ברחבי ישראל. אנחנו סיימנו. ב-10:40 תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה. עכשיו המרדף עם עידו רוזנבלום. להתראות, פורים שמח.